ויגדל משה ויצא אל אחיו וירא בסבלותם. אז רש"י כותב מה זה וירא בסבלותם, נתן עיניו וליבו להיות מצר עמהם. ובמדרש העריכו קצת יותר, היה שם את כתפו תחת מי שמרים קורה או לבנה, והיה בוכה ואומר, מי ייתן מותי תחתיכם, שאין לך עבודה קשה מן הבניין. זה היה הפעם הראשונה שמשה רבנו יוצא החוצה ורואה בעיניים את מה שקורה. ובאמת משה רבנו היה יורש העצר, שהרי פרעה אימץ את בתיה ולא היה לו בנים מצד עצמו. אז שמשה רבנו גדל על ברכיו, זקני מצוות יעמדו חכמים, שמשה רבנו גדל על ברכיו, וכמו שמביאים רבותינו, מאותו יום מנהו הוא נהיה אחראי על כל הארמון. כלומר פרעה הולך ומעביר לאט לאט את המלוכה למשה רבנו. וכאן היה הניסיון של משה רבנו. פעמים רואים אנשים גדולים, אומרים איזה ניסיונות כבר יש להם, הם יודעים מה אנחנו מתמודדים. אז כאיש כגבורתו, כל אחד הניסיון שלו לפי העוצמה שלו. להיות ברמה כזו גבוהה שאתה גדל כיורש הבלעדי, הנסיך, שאם משה רבנו לא היה מדבר מילה, פרעה מת, ולהבדיל משה רבנו הופך להיות המלך של המעצמה הכי גדולה דאז של מצרים, ששלטה על כל העולם. אבל משה רבנו זנח את זה, והוא גילה שהוא יהודי, והוא היה מצר עם האחים שלו, עם בני ישראל הצדיקים. מסבירים רבותינו שזה לא סתם, אדם לא יוצא וברגע אחד הוא יוצא נגד כל הממלכה שהוא אמור להנהיג אותה. אלא מאי, משה רבנו בתוך הארמון היה יושב ומהרהר וחושב איך לעשות טובות עם עם ישראל. וכיוון שהרהור זה דבר גבוה מאוד, זימן לו הקדוש ברוך הוא לעשות להם טובה. וכאן אנחנו ניכנס לנקודה חשובה מאוד. הימים הללו נקראים ימי השובבים, על שם הפרשיות, שמות, וארא בו ושלח יתרו משפטים. וברבותינו, כך מביא הגאון רבי חיים ויטל בשם רבנו הארי, ואחריו העתיקו גדולי המקובלים, שהימים הללו מסוגלים מאוד לתיקון חטאות נעורים, לתיקון אותם עוונות מרים ונמהרים שהאדם עדיין צעיר ואין לו דעת, הוא מפזר את הדעת שלו לכל מיני מקומות. ולכן נהגו בהרבה מקומות, כל אתר ואתר, להתכנס מבתי כנסיות, חלקם עושים תעניות דיבור, כמו שכתב הרלפיה, חלקם עושים תענית ממש, תענית אוכל, ועושים פדיונות, פדיון פתעניות, יש כאלה עושים עוד שלל תיקונים על כל מיני חיבורים אסורים שהיו, ביאות אסורות, בנידה וכו', ועושים תיקונים, אשריהם ישראל מתקדשים ומתהרים באמת. אבל צריך לדעת דבר אחד, שכשאנחנו מתקנים, רק אחרי שהמבול נגמר, אם היה שיטפונות עכשיו, 5-6 ימים, יש מקומות שהגשם חלחל והתחילו הקירות ליפול, לא על אף אחד מעם ישראל. תוך כדי הגשמים הללו, אם יבוא אדם, יביא קבלן, אומר לו, תשמע, תצוק לי חזרה את התקרה הזו. יאמר לו, לא עכשיו, תמתין עד שהגשם יפסיק, אחר כך. אומר לו, אין לי זמן, אני מהר מאוד, תעשה לי עכשיו. לא יעזור כלום, כוסות רוח למת. צריך שיפסקו הגשמים הללו. נגמרו השיטפונות, נמתין שתתייבש התקרה, נראה מה הנזקים, ואחרי זה נעשה תיקון. כוונתי לומר, מה יעזור אדם עושה תיקונים, אבל את הסיבות לחטא הוא לא זרק. נגמרים ימי השובבים, מסכן הוא חוזר חזרה לחטוא. ומי ערב לך שתגיע עוד פעם לימי השובבים? ואם אתה חושב ככה, זה בחינה של הכתב האשור, הכתב יום הכיפורים מכפר. לכן לפני שאני בא בכלל לתקן, יכול להיות שעדיין יש נזילות.
יכול להיות שעדיין לא הגיע הזמן לתקן, כי עוד לא גדרתי את עצמי. לכן באו רבותינו ונגעו בנקודה אחת שלא מרבים לדבר עליה, כי לא מבינים את השורש העמוק שיש בה, והדבר הזה נקרא הרהור. מצאנו הרהור כדיבור דמה לעניין ברכה, לעניין תפילה. מצאנו אפילו שההרהור עושה פעולה כפולה. למשל, אדם נמצא בתפילת 18, כל עוד הוא בתפילת לחש, מה השם שפתי תפתח וכו', עד יהיו לרצון הראשון, אסור לו לענות שום דבר שבקדושה. אבל הוא ברוך השם העריך, התפלל, שפך את נפשו לפני השם, הוא עכשיו ברפאנו, והשליח ציבור כבר התחיל חזרת השץ. הגיע לקדושה, אני עונה יתרו או לא עונה? אני ברפאנו ובקדושה, אני עונה? לא עונה? רק קדוש וברוך? גם לא, שום דבר. יופי. הרהור. שם אומרים לך, תערער. רגע, מה אני אערער? אם אני מערער, כאילו אני דיברתי. אם אני דיברתי באמצע עמידה, לא טוב, אתם לא מסכימים לי לענות. אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיב, אתה תערער, יחשב לך כאילו ענית, אבל לא יחשב לך כאילו דיברת בתפילה. זה נקרא... או, חזקה מי שפה מתפללת, זה שליחי ציבור הגונים. זה דברים שהם פשוטים פה. זה לא מקומות רחוקים, מסכנים עוד לא יודעים את ההלכה הזו. אז זה נקרא הרהור שעושה עבודה כפולה. מצד אחד הוא נחשב כדיבור, מצד שני הוא לא נחשב הפסק, שכאילו דיברתי בתפילת 18. זה... הוא יכול להאזין לבד. מצוין, הוא מאזין ודאי, אבל הוא מערער. עכשיו השליח ציבור מכוון כל מי שעכשיו בקהל הקדוש הזה, לאו דווקא בבית הכנס, יש כאלה, יחרו קצת, מתפללים בפרוזדור, אבל מתפללים איתנו. או בעזרה, באותו מפלס. טוב, אז הוא מכוון כל מי ששומע ורוצה לצאת ידי חובה. יש לנו את זה בכמה מקומות, שגם השומע וגם המשמיע צריכים לכוון כדי לצאת ידי חובה. לענייננו, זה הרהור בקדושה, אבל יש גם הרהור אחר בעוונות הרבים. בא הרמ"ק הקדוש, רבי משה קורדבירו, זכותו יגן עלינו אמן, וכותב בתומר דבורה דבר פלא. האח ירגיל עצמו במידת היסוד. הרי זה מה שעושים בחוץ. אתה יוצא כל פינה שיש ישיבת מקובלים, אפילו מקובלים מתחילים שנת 2020 למניינם, הוא עושה בגדול תיקון היסוד, תיקון העוונות. טוב מאוד. שואל הרמ"ק, אומר הרמ"ק, לא היה יהודי פשוט. הרמ"ק מפנו כותב עליו בהקדמת פלח הרימון, משה אמת ותורתו אמת. שלא תחשבו שכשאמרו רבותינו המקובלים, רבנו הארי לרבי חיים ויטל, לא להסתכל בספרים שמקובלים קדמונים, לא התכוונו עליו. רבי משה קורדבירו אמת. ואפילו שלא ראה אותו הרמ"ק, רבי מנחם עזריה מפנו, לא ראיתי אותו פנים אל פנים, הוא אומר, רב הוא מובהק לי בשני עולמות ואני חייב לו מורה וכבוד. אומר הרמ"ק, איך ירגיל עצמו במידת היסוד, אני רוצה להיות צדיק יסוד. להידבק לצדיקי יסוד. איך אני עושה את זה? אומר הרמ"ק, צריך האדם להיזהר מאוד מהדיבור המביא לידי הרהור, כדי שלא יבוא לידי קרי. ואחרי זה הוא אומר, אין צריך לומר שלא ידבר דברי נבלה. זה פשוט. אלא אפילו דיבור טהור המביא לידי הרהור, ראוי להישמר ממנו. הרמ"ק קושר את היסוד להרהור. למה? למה? תגיד לרמ"ק שאנחנו לא נעשה מעשה, שלא נדבר. הרהור? זה גורם, או גורר לזה. אבל זה רק הרהור, אני לא עשיתי כלום. יותר גרוע. אומרת הגמרא במסכת יומא דף כ"ט עמוד א', הרהורי עבירה קשים מעבירה. למה קשים מעבירה? כי כשאדם חטא, סוף כל סוף נגמרה העבירה, נגמר החטא, ליבו נשבר בקרבו, כל יהודי. אבל כשבן אדם מערער בעבירה, הוא יוצר קומה שלמה שעתידה להתגשם. וכאן יש יסוד נפלא. כתוב בקונטרס יד שלוחה, הרב שלנגר. הוא אומר, הרהור לשון הריון. כמו טיפת זרע ברחם. לא רואים אותה. אם יהיה לך איזה זכוכית מגדלת פי 6,000,
תוכל לראות תא אחד של זרע. הדבר הזעיר הזה, לא רואים אותו, הוא נכנס לרחם, רחם אותיות מחר. המחר, הילד שיצא, תלוי עכשיו במה שקורה כאן. אותיות רמח איברים. אומר, זה מאיפה הגיע הטיפה הזאת? אומר, זה רק היה דבר קטן, אבל הרחם גידל אותו. כמו זרע של פרי, של עץ, שמת אותו בתוך האדמה, לא רואים אותו, הוא מרכיב, פתאום יוצא עץ. כל מה שהעץ הזה היה טיפה קטנה מאוד, גרעין של פרי. אומר הרב שלנגר, מכאן תלמד. באו רבותינו ואמרו, הרהור זה כמו הריון. אני רק הרהרתי. במה הרהרת? אם הרהרת בדברי תורה, הרהרת להיות תלמיד חכם, הרהרת להיות צדיק, הרהרת להידבק בצדיקי אמת, לוקח הקדוש ברוך הוא את המחשבה שלך, נוטע אותה במקום טהור, ויוצר קומה שלמה שהיא גוררת אותך למציאות הזאת, ואתה תהיה תלמיד חכם בסוף. אתה תהיה צדיק, אתה תדבק בצדיקי אמת. אבל אם חס ושלום אדם יראה רירורים רעים, אפילו זקנו עד טבורו, ויש לו פעות עד המותן, לא יעזור כלום, הרהור רע, יצרת קומה רעה, הוא אומר, היא תגרור אותך. לכן אומר הרמק, אתה רוצה תיקון היסוד? דבר אחד, את הערעור, לשמור את המחשבה, זה בידיים שלך. מה הראיה? הוא אומר, מי לנו גדול מדור הנביאים? הנביאים, מה שהשאירו, זה בסך הכל פירורים ממה שהם זכו לראות למעלה בעולמות העליונים. כך מביא הרב שירי משכיל, רבי הלל ליכטנשטיין, הרבי מקלמיה. הוא אומר, הם היו רואים שם גנזים עילאים, איזה סודות השם היה מראה להם. כשחוזרים חזרה לעולם הזה, קיבלו פירורים, זה הנבואה שנצריכה לדורות. שלא תחשוב שזה כל מה שהם ראו, הם ראו הרבה יותר. כותב הרמב״ם בכרך מדע, פרק ו' מלכות יסודי התורה, מי זה נביא? הוא מונה את המעלות. אחת מהמעלות, שלא יהיה יצרו מתגבר עליו לעולם בשום דבר, אלא הוא מתגבר על יצרו תמיד, זה נביא. הייתי מצפה מנביא שבא לומר לקדוש ברוך הוא דברים גבוהים על עצמו שהוא עשה, שהוא מספר שהוא עשה תעניות הפסקה, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תראה איזה צדיק אני, אני גרסתי עכשיו את כל השס כולו בחודש. מה יחזקאל הנביא? אין לנו כמו הנביא יחזקאל. קודש קודשים. הוא אומר, ככה גמרא מביאה, גמרא בחולין. אומרת הגמרא בחולין, דף למד זין עמוד בית. ריבונו של עולם, כך אמר יחזקאל הנביא, ונפשי לא מטומאה. מה זה ונפשי לא מטומאה? אומרת הגמרא, אמר לפניו, ריבונו של עולם, לא הרהרתי ביום ובאתי לידי טומאה בלילה. אתה יודע למה אני ראוי לקרבתך? למה אני חשוב? לא הרהרתי ביום. יחזקאל הנביא, זה המעלה שלך? כן. תוספות במסכת עבודה זרה דף כ' עמוד ב', אומרים, תשמע, הגדלות שלו הייתה שהוא היה מציל את עצמו מהרהור. איך שבא הרהור לעלות, הוא זורק אותו. הוא לא נותן לו לנבוט, ואז הוא אומר, הרהרתי, לא נורא. פעמים אדם אומר, מה יש בזה? זה רק הרהור. צריך לדעת שכל התיקוני יסוד, כל מה שיעשה אדם, יעשה תיקון ממש בתענית. יש כאלה מתענים 48 שעות. שני לילות ושתי ימים. יש כאלה ג' לילות וג' ימים. כל אחד יעשה מה שרבותיו אמרו לו. אבל צריך לדעת, שאם לא סילקת את הגורם לבעיה, מה זה יעזור התענית הזו? כבר כתב הראשית חוכמה, שהיה יהודי אחד שעשה תענית, שלושה ימים, וביום השלישי, חטא עם אישה, לא עליכם. לא רוצה להגיד איזה אישה. אתה בתענית, הוא לא סילק את בחינת הירור, כמו שכותב אור החיים הקדוש. בחינת הרואה או בחינת החושב. יש אחד הסיפורים המופלאים, לא הכי מפורסמים, על אור שבעת הימים, מרן הבעל שם טוב,
שבזמנו היה דבר פלא, עוד לפני שהוא התפרסם כצדיק גדול במז'יבוז'. הייתה עיירה שם, קראו לה עיירה הזאת זבראז', זה היה השם. והיה שם הדבר פלא, פתאום באחד הימים, נשים בעזרת נשים היו שומעות קולות של צחקוקים. מסתובבות לצדדים, אף אחד. שתי נשים, שלוש נשים, ארבע נשים. צחקוקים, מסתובבות, אין כלום. כל אחת, כולם שקטות, שומעות. צחקוקים, מזיזים כיסאות. התחילו לצרוח, יצאו עם בית הכנסת. רצו מהר לרב שמה. איפה הרב? אמרו, הרב נסע. קחו אותו לברית מילה. טוב, מי נמצא? היה שם דרשן רבי חיים. היה השם שלו. באו אליו, אמרו לו כך וכך, אמר מה? עלה לשם, גם הוא שומע. קולות של צחקוקים, קול של זכר וקול של נקבה. רק ככה, אמר תלמוד תורה כנגד כולם. לקח זוהר, התחיל לגרוס. גורס, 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 גורס. הם התחילו ככה להפריע, להזיז כיסאות, להזיז שולחנות. הוא לא התייחס. המשיך, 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 המשיך. הפכו את הכיסאות, ברחו משם. לאן הלכו? הלכו להזיק לילדים שלו. אתה גירשת אותנו מהמקום שלנו, אנחנו נבוא למקום שלך. תוך דקות זעקות שבר באים מהבית שלו, איפה אבא, איפה רבי חיים? בוא מהר, הילדים נפלו למשכב, יוצא להם דם מהפה. רץ מהר, הוא יודע למה, זה המשחיתים האלה, לא ייתנו לו להירגע. שלח שליח לבעל שם טוב בעיירה, אומר, יבוא מהר, פיקוח נפש, אולי שלא ימותו הילדים, חלילה. הגיע השליח, אומר לו, הבעל שם טוב, אני לא יכול לצאת, תגיד לו מהר, יביא אותם לפה. לא ימותו עד שיבואו. טוב. הביאו אותם לבעל שם טוב, השכיבו אותם במיטה, חיים. הבעל שם טוב מתפלל, ורבי צבי סופר היה מתחת לשולחן של הבעל שם טוב, יושב שם, כי המיטה תפוסה. הבעל שם טוב מתחיל ללמוד, הוא שומע קולות שצחקוקים אצלו בתוך החדר. התחילו לחכות אותו, איך הוא עושה לך דודי לקראת קלה, איך המנגינה שהוא עושה, הם עושים לו גם. בעל שם טוב לא מתייחס, תמשיך ללמוד, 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 והם לועגים לו. הוא עושה תנו רבנן, הם עושים לו תנו רבנן, ככה צוחקים עליו. טוב. פתאום רבי צבי סופר התחיל לרעוד. בעל שם טוב רואה, השולחן שלו זז, מסתכל למטה, אומר לו, רבי צבי, ראית אותם? אז הוא לקח הכרית על הראש, אמר לו, כן הרב, יספר לי מתי זה נגמר, אני לא מסוגל לעמוד בזה. איזה צורות משונות, בר מינן, כבש את פניו בקרקע, כרית על הראש, נגמר. בעל שם טוב הרים את העיניים, נשא תפילה להשם, הוא רואה אותם מתקרבים לכיוון המיטה של הילדים. בא להם, תעצרו. אמרו לו, לא עוצרים, לך דודי, לקראת קלה, שרים לו. ראה בעל שם טוב כך, קם ממיטתו, אמר מה שאמר, והמזיקים נשכבו על הרצפה, לא יכולים לזוז. התחננו אליו, תשחרר אותנו. אמר להם, שום פנים ואופן. אתם מזיקים, הולכים להזיק לילדים קטנים, הבל שאין בו חטא, מה פתאום אתם תופסים תינוקות של בית רבן? זה לא העיירה שלך. זבראז', אתה פה, מז'יבוז'. אמר להם, לא יעזור כלום. בכלל הוא שאל אותם, מי נתן לכם רשות להיכנס לבית הכנסת, בית השם? זה מקום קדוש, מה כל אחד שרוצה להיכנס לבית הכנסת? אמרו לו, נגיד לך, אתה תשחרר אותנו? בעיר אחת. שאין שם מקום יישוב, שלא תזיקו ליהודים. אמרו לו, טוב, מקבלים. תספרו לי. אמרו לו, בקהילה שם הנהוג, שעולה שליח ציבור, יש איתו מלווים, מלווה לסולן, כמו להקה. אז הוא אומר עכשיו קטע בתפילה, הם עונים לו. עוד קטע, הם עונים. אמרו לו, דע לך, יש שם אחד היה עושה קול בס. הוא היה מאוד מתלהב מהקול שלו. אבל כשהוא היה שר בבית כנסת, במקום שישיר לכבוד השם, נתנה עליי בקולה, על כן סנטיה, הוא שר לא בשביל הגברים, בשביל הנשים. והיה שר מילות תפילה, ועל ההרהורים שלו, על עזרת נשים. הוא אומר, והיו בעזרת נשים קלות דעת,
ולא כל כך צדיקות, שגם הם יררו. הוא מערר בעבירה, והן מערערות גם כן. אמרו לו, מהמפגש של הערעור של הזכר שלו ושל הנקבה שלהם, נוצרנו אנחנו. ואנחנו שני מזיקים, אחד זכר, אחד נקבה. כיוון שזה קרה בעזרת נשים, הוא כוונתו לעזרה, והם כוונתן גם עליו, משכננו הוחלט מהשמיים שיהיה בעזרת נשים שם. שבא רבי חיים, מגירש אותנו בכוח התורה, כי התורה למעלה מהמזיקים, אז החלטנו להתנקם בילדים שלו. אמר להם, אז לכו להשם שישלח להם רפואה. אמרו לו, אי אפשר, כבר קרענו להם את בית המעיים. הילדים האלה עומדים למות כמה רגעים, והם יהיו קורבן על כל העיירה הזאת, כי אלוהים של אלו שונא זימה. אז בכלל היינו צריכים עכשיו לגמור את המלאכה ולהרוג אותם לגמרי, אבל כבודו פה הרס לנו. אז נשאיר שכבודו יעשה מה שהוא מבין איתם. מיד שחרר אותם הבעל שם טוב, זרק אותם לאיזה באר רחוקה שלא יזיקו, והתפלא על הילדים האלה שיחיו. אמר, ריבונו של עולם, נעשה מזה פרסום גדול, כדי שידעו מה זה ערעור, וכמה צריך לשמור את עצמו. והבריאו הילדים האלו. פעמים בן אדם לא עושה שום עבירה, אבל המוח מתונף, המוח מלא לכלוכים, הוא לא עושה עבירה, ברוך השם. הוא יושבת בבית כנסת, אבל המוח שלו מלא שחיק עזור. העירור הזה ענבות, עירור לשון הריון. והוא יוצר קומה שלמה בנפש שתגרור אותך בסופו של דבר לעבירה. לא היום, מחר, עוד חודש, עוד שנה, עוד שנתיים. בסופו של דבר האדם ייקשר חלילה. לכן אמרו רבותינו, התיקון הראשון, יש כמה מדרגות, יש מעשה, זה הכי נמוך. יש יותר גבוה, דיבור, צריך לשמור את עצמו. יש הכי גבוה, מחשבה, כנגד עולם האצילות. זה לאו דווקא בחוץ. יש אנשים, ברוך השם, אין להם פלאפונים טמאים, אין להם אינטרנט פרוץ, הם שומרים את עצמם, אבל הם מערערים במקומות אחרים, מסכנים. לפעמים בן אדם בתוך הבית, אם זה הקלות שלו, אם זה חברות של הבנות מהסמינר, תשמור את עצמך. יצר הרע מחכה לאדם עד זיבולה בטריתה, מכסים אותו בעפר, עוד יצר הרע מנסה להחתי. אין לזה סיום. כל עוד האדם בעולם הזה חייב להיות גיבור חיל. ואם הגמרא אומרת, מסכת בבא בתרא, דף ק"ד, הגמרא אומרת, ק"ד, הגמרא שמה אומרת, שלושה דברים אין אדם ניצול מהם בכל יום. אחד מהם, הרהורי עבירה. אז כל מי שבשם אדם יכונה, לא ניצול מזה. אז מה יעזור? עשינו תעניות, שמנו שק ואפר יוצע לרבים. שמנו שק על עצמנו. ושמנו אפר על הראש, לשום לאבלי ציון, פאר תחת אפר. טוב. מה יעזור? אם לא שמרתי את מה שמוליך את כל העבירות שבעולם, שזה המחשבה. לכן יחזקאל הנביא לא מתבלבל. הוא אומר, ריבונו של עולם, בנפשי לא מטומאה, לא הרהרתי ביום. כן, בזה אני בא לפניך. אם בזמן יחזקאל הנביא, ככה הוא השתבח, אז בימינו, בזמנו האינטרנט היה יותר שמור. לא כמו היום. הפלאפון, לא היה. ברוך השם, לא היה. לא היה גם פלאפונים בזמן יחזקאל הנביא. אז מה אנחנו נעשה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז פעם זה היה שייך רק לציבור שלא זכה לשמור תורה ומצוות. אבל מי ששמר תורה ומצוות, זה לא היה נכנס אליו בכלל. הייתה בושה טבעית, בושה יהודית. לא מתעסקים בהבלים, בשטויות, לא נוגעים בדברים האלו. היום מסכנים אנשים. לא שמים לב בתוך בית כנסת. סיפרתי להם, הייתי שליח ציבור, מנחה של שבת. שאני לא זכיתי, יהיה לי קול כמו של יתרו. אבל עדיין, מנחה של שבת, צריך שיהיה ניגון. אז ניגנתי, קדוש, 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 השם צבאות. אני שומע מישהו מאחורי עושה, איווה. אתה באמצע קדושה, במנחה של שבת, אומר, איווה. איזה מנגינה?
מויש, מקם נאוון זה היה. אבל לא הבנתי, איווה זה בלשון הקודש? איזה שפה זה? ערבית, מסכן, לא שם לב, מה אתה עושה? אומר, אני כבר לא שם לב, בית כנסת, לא בית כנסת, איפה המוח? אסור להיות עפיפונים, צריך להיות מחוברים כל הזמן. אסחב. אסחב, כן, כזה. אבל אסחב בבקשות זה לא נורא. זה ליל שבת, לא אמצע תפילה, מותר לדבר, הכל בסדר. חזרת השץ, בקדושת עוד. מה אתה עושה? לא שמתי לב איפה אני נמצא בכלל. נהניתי, הלכתי למקום אחר. יהודי חייב להיות מחובר כל הזמן, והחיבור האמיתי זה הראש. לא על אף אחד מעם ישראל, אבל שרואים אמבולנס רץ לכיוון תאונה, לפעמים הם יורדים, חוזרים רוורס, מכסים עם שקית, מחכים שיגיעו זקה. תטפלו בו, הגוף נראה שלם. אומר, אדוני, אתה לא מקצועי, אתה לא מבין. הגוף שלם? אומר, הגוף שלם, אבל המוח שפוך. מה יעזור גוף שלם? אתה צודק. באמת מרגליו, דרך המותן והבטן, החזה, הצוואר, הכל אתה צודק. יש חור קטן, פגע לו בגולגולת ושפך לו את כל המוח. פגוע ראש, אין מה לפנות.